להלן שלושת המתחרים שלנו, אציג אותם, ואז אתאם אותם, ואז אפרט אחד אחד. הראשון זה גרונג טלר, המשקה המסורתי מקורינתיה, 27% אלכוהול. השני זה היגרמייסטר, הווינטר קראוטר. ווינטר זה חורף, קראוטר זה אסבים, אסבים, עזבים חורף. והשלישי זה הרוס בחר, מה לא טועה? רוס בחר שזה 32% אלכוהול. אוקיי, בוא נתחיל ברוס בחר. יותר מריר, קצת מריר, הרבה מתוק, מאוד סמיך, אפשר לראות לפי הצבע. הגיע היגרמייסטר. כמעט אותו דבר, דומה אבל מעט מימי יותר, ו... איזשהו טעם, אפטר טעם, אפטר טייסט כזה של... אני קצת קשה לתאר את זה, אני מעדיף את זה. והגרונג טלר חביב עליי. יש לו אפטר טייסט שונה, חמים כזה, נעים יותר. אם אני אעצוב את העיניים ואתאם אותם, אני לא יכול להבדיל ביניהם למעט זה שהוא הרבה יותר חזק. אני חושב שאני אעדיף את הגרונג טלר, ובמחיר של הגרונג טלר, שהוא משמעותית הרבה יותר זול מכולם, אם כי זה הבקבוק הקטן, אני ללא ספק אעדיף אותו. אבל אני אמשיך לנסות ולהשפות, כי זה כיף.